ועד כמה שאני מבין, זה יקרה בעברית. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, אני הגעתי לפה לברך את הפגישה שלכם בנושא היפנוזה, שלא כל כך ידוע, אני חושבת, בצ'כיה. לכן הייתה לי הפתעה אולי הכי גדולה שיש פה נציג מצ'כיה בדיוק, לפני שהנושא, לפני שנפל המשטר הקומוניסטי, לא היה כל כך מפורסם. אולי גם בגלל זה היה גם מעניין לי, כאשר הייתי בבית ספר התיכון, הייתי כמו מדיום, ועזרתי לאיש אחד שעשה ככה חצי אסור דיפלומה בהיפנוזה. ואני מאוד מעוניינת לדעת מה יקרה פה, על מה אתם תדברו, ואני מאחלת לכם כל טוב וסדנה מוצלחת. אני רק אתרגם למרצה במילה אחת, שהוא יבין שהיא סוגסטיבילית במושגים שלנו, ואולי נשתמש גם בהם. לימון סוגסטיבילה. לימון עשרי פרטיזה. שיהיה סוג'ריטה. אני צריכה לחזור גם הבית. בדרך כלל מתעוררים להתנות. עכשיו, שוב, לפני שאני עוד מציג את פרופסור ז'ילני פטר, כי אם הייתי מציג אותו לפני כן, הייתם מבינים יותר מה עושה פה הרב מאייר דניאל, שהוא היה רבה הראשי של צ'כוסלובקיה, והוא לא הוזמן משום שהמארח שלכם הערב הוא אדם שומר מצוות, אלא הוא הוזמן על פי בקשה בפקס בהול ודחוף של ז'ילני פטר, שהוא אמר, הוא יודע שהרב הזה עלה לארץ, ואני רוצה, מבקש, שהרב יבוא לשאת את ברכתו. הוא נתן לי איזשהו טלפון שגוי, והוא אמר לי מראש שכנראה זה שגוי. הוא אמר לי, כתב לי בפקס, מי שרוצה, מוצא. איך יכלתי לו למצוא? מצאתי אותו, רבי רב דניאל מאייר, אני לא יודע באיזה שפה, אבל בטח בעברית, או עברית תנ"כית בטח, יברך אותנו. בבקשה רב. קהל נכבד, תרשו לי לברך אתכם. תסלחו לי, עברית שלי לא כל כך טובה כמו שהייתה עברית של מסך התרבות שלנו, אז בהזדמנות זו תרשו לי להודות לדוקטור הירשפלד שקיבלתי ממנו את ההזמנה, וגם שהזמין אותי. זה לא רק כבוד בשבילי, אבל אני חושב שגם קיבלתי כבוד מהידיד שלי בצ'כיה, שלא ראיתי אותו כבר שנים ארוכות. אינני מתמחה בפסיכולוגיה, בוודאי בהיפנוזה, כן? אך בכל זאת, אולי כמה מילים. בכתובים, בספר איוב, כתוב על הקדוש ברוך הוא שאימו חוכמה וגבורה. גבורה אפשר לתרגם גם כוח. בספר שמות אנחנו קוראים אני השם רופאך. למרות שכתוב אני השם רופאך, לא צריך הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו לרפא בני אדם לפעמים. והוא נותן כוחות אדירים גם לאנשים מסוימים שהוא בחר בהם. מהתלמוד, מהתנ"ך בוודאי, יש לנו הוכחות לזה.
אז... כשאנשים מרפאים חולים, אז הם שותפים לקדוש ברוך הוא. יש להם חלק מהכוחות האדירים שלו, ומכוחות על-טבעיים, ואנשים ריפאו לא רק את גופם של החולים, אבל גם את, את נפשם. ולפיכך, היו אנשים המסוימים שותפים לקדוש ברוך הוא ברחמים ובעזרה למעשה ידיו. כל אחד שעוזר לרעהו יהיה מבורך, כי בעזרתו מעיד את אהבתו לבן אדם ומקיים מצווה ואהבת לרעך כמוך. וכך אתם תהיו ברוכים מפני שאתם עוזרים לרעיכם במצבים שהם לא כל כך פשוטים.